אישה צריכה להיות צנועה בלבוש שלה, קודם כל בלבוש, לא תפקיר את הגוף שלה. בדרך כלל כתוב בספרים של המקובלים, אישה שהייתה רגילה לגלות את החלק העליון שלה, בדרך כלל מחזירים אותה בגלגול של פרה. למה? כי הפרה, כמו שהעטינים של החשופים, זה גלגול. לכן אישה צריכה להיות סגורה. דרך אגב, זה אחת הסיבות שנשים סובלות מסרטן השד. למה? כי העיניים של כולם שם. ואז נהיה לעין הרע. זה אחת הסיבות שנשים מעוברות, לא עלינו, לא עליכם, מפילות את הילדים שלהם. למה? היא נכנסה להיריון, תמונה בפייסבוק, פאק של הבטן שלה. תגידי, את נורמלית? אישה צריכה להיות צנועה בלבוש שלה. לצערנו הרב, חברים יקרים ומתוקים, בדור הזה נהיה בלבול קטן. הנשים חושבות שהם גברים. מה הקשר בין אישה לג'ינס? תסביר לי. איך את אישה? איך שמים מכנסיים? את מכנסיים, בעלך מכנסיים. מסכן הילד, מתבלבל. מי אבא, מי אמא?